אבל עכשיו קרישת הנדל"ן ענבל אור מוכרת לנו, לא נדל"ן, נעליים. כן, מלכת קבוצות הרכישה מצאה 2 דקות לצילומי דוגמנות, כי בסוף כל אשת עסקים מסתתרת כנראה סופר מודל. אני מזהה פה פרפרזה על שיר אפרחה, עם בעל לדוגמה, ו1000 כיווני עשן. בדיוק. איריס שטיבלמן כתבתנו פגשה את ענבל אור. אם לא היינו יודעים למה היא פה, היה אפשר לחשוב בקלות שענבל אור מפרסמת היום טלפונים ניידים ולא מותג נעליים. עכשיו, ברגע זה, אני חייבת לטפל בזה. עם כמה פלאפונים את מסתובבת? 2. פלאפון אחד שהוא יותר לבית, למשפחה, לבנות, ופלאפון שני זה פלאפון עבודה. מה מצלצל יותר? כמובן שהעבודה. קיבלה אתמול החלטת ועדה ואישור להיטל השבחה. בעידן החדש שבו מדורי הכלכלה והבידור מתערבבים בכל העיתונים והתוכניות בשביל הרייטינג, ענבל אור עם הבלונד וסיפור החיים הפוטוגני שהתחיל בבאר שבע ונגמר בפרויקט הגדול בשיכון בבלי, הפכה לסוג של כוכבת. כי מה יותר כוכבת מהדלקת משואה בארץ נהדרת? שלום, אני סיגל בור, משווקת הפרויקטים בור על הפארק, בור על הים ומגדלי יו איזה בור. מתכבדת להדליק גזייה זו למען הזוגות הצעירים ולתפארת מדינת ישראל. כן, רק שאין שם שום גזייה. תהיה גזייה. בשנת 2022, אם רק תחתום לי פה על הניירות האלה ותביא עוד 8 חברים שלא אוהבים לקרוא. מכאן הדרך לאקסטרים מייקאובר הייתה קצרה. התקשורת אוהבת נשים כוחניות ששומרות על הנשיות שלהן, וענבל בת ה-36 שמסתובבת באתרי הבנייה שלה כאילו היא בפרק של מאושרות, לגמרי מספקת את הסחורה. גם בחודש שישי אין הנחות. את מסתובבת עם עקבים בהיריון? כן, תמיד. גובה? מאוד תלוי. זה החל מ7 סנטים וכלה עד 10 סנטים. התקלה היחידה, שיווק של כמה דירות על הנייר היא פספסה בזמן השיחה איתנו כשהנייד היה בהשתק. בזמן שדיברנו, קרוב ל-15 שיחות והודעות שלא עננו כמה הם זקוקים לי כל דקה. כמה זמן אנחנו ברעיון? 5 דקות. 15 שיחות ב5 דקות, זה הרגיל שלך? כן, לגמרי. והדמות מדברת כמוה, או שהיא מדברת כמו החיקוי? שאלה טובה, שאלה טובה. אני לא בטוחה שאני יכולה לענות על זה.